קבלו את דודו אהרון, הזמר שכולנו אוהבים. הוא הגיע אתמול לבית החולים סורוקה בבאר שבע, לבקר את הפצועים, לשמח אותם קצת, אחרי כל מה שהם עברו, והוא פגש שם את דור אלמוג, הניצול היחיד מאסון קריסת המבנים בעזה. אני רוצה שנראה את הרגע שדודו מדבר עם דור, וגם את הרגע שהוא מקדיש לאמו של דור את השיר "אמא יקרה", האמא הכל כך יקרה הזו שלא עוזבת אותו לרגע. קדימה. בואו נראה. אני מאחל לך קודם כל רפואה שלמה. תודה רבה ששמרת לנו על הבית, כמו עוד הרבה הרבה לוחמים גיבורים. ואתה יודע, מרגש כזה אנחנו נאחל לך שאת הטיול הגדול עוד לפניך, אנחנו נמצא אותך בטרמינל 3. עושה את הטיול הגדול. יפה, יפה. ממש, ואנחנו מכאן מצדיעים גם לדור אלמוג הגיבור, וגם לאמא שלו הגיבורה. לא פחות. לא פחות.